פראג ובכלל צ'כיה הייתה באמת צמאה שנים רבות לפעילות עשירה כזאת, פעילות של שבת קודש, פעילות של קדושה, של לימוד, של תלמידי ישיבה כאלה טובים ונבונים שאוהבים בעזרה לזולת, בלימוד תורה ובהוספה לקדושה, זה דבר עצום. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו, אליהו התלדי, במהרה בימינו יבוא אלינו. שלום, קוראים לי אליהו מימון. הקהילה פה הייתה צמאה שנים רבות לפעילות עשירה כזאת כמו שיש לשובה ישראל. השנה השיבה עשתה קמחא דפסחא, שזה דבר עצום. יש פה משפחות נזקקות שניצלו בשואה, משפחות שאין להם איך להעביר את החג בשמחה ובאושר, ושובה ישראל זה המקום הנכון שנתן להם השנה את האפשרות לעשות פסח כשר ושמח בשמחה ובקיאת המלך. Kde to nebylo zvykem, po válce už to vůbec není zvykem, že to bylo dohromady a může moc pomoct. Jsou to rodiny, které mají děti, musí být to částky na